מה קורה פה כפרה? הכל בסדר? מה, דוד? מה, איפה הכסף? אני אביא לך אותו, אמרתי, אני אביא לך. מה זה תביא לי אותו? אני צריך את הכסף עוד היום. אמרת שבועיים, לא? איזה שבועיים? אני צריך את הכסף עוד היום. בסדר, סליחה, אני אביא לך. סליחה, מבטיח, אני מביא לך. הלו, מי זה? אני מבטיח שאני מחזיר את הכסף, אני רק צריך עוד טיפה זמן. כן, אני אחזיר לך הכל, אני מבטיח. רק טיפה זמן, לא צריך יותר מזה. טוב. מה זה יוסי? כן, למה? מה עם הכסף? אני נשמע, אני אחזיר הכל, אני צריך עוד קצת זמן. אמרו לך עד הערב, לא? אני צריך עוד קצת זמן, אני נשמע, אני אחזיר הכל. עכשיו תקשיב טוב, אתה רוצה שהחוב שלך ייעלם? אתה מכיר את שרגא השרמוט הזה? קח את זה ודפוק לו את הקופה. מה קשור סכין עכשיו? לא הבנתי, מה צריך סכין אבל? לא הבנתי. תודה. תביא את הכסף. אתה יודע על מה אני מדבר, תביא את הכסף. תביא את הכסף אמרתי לך, אתה יודע על מה אני מדבר. מה? בוא תקור, תביא את הכסף, תקור אותך. בוא תקור, בוא. תביא את הכסף. תביא את הכסף, תביא את הכסף. דוד, אני פה, איפה אתה? לא, אני לא רואה אותך, איפה אתה? אני כבר פה. מה נשמע, דוד? הכל טוב, הכל טוב. כן, כן. הכל טוב, הכל טוב. איפה הכסף? אני אביא לך הכל, אני רוצה לחיות. לא יודע, אני רק רוצה לחיות, אני אביא לך הכל. תברך עם הכסף שלי? איפה הכסף שלי? לא, דוד, לא. איפה הכסף? זה שתברח, אה? סליחה, לא, אני רוצה לחיות, דוד, אני רוצה לחיות, דוד. איפה הכסף? אני אביא לך הכל, אני רוצה לחיות, דוד, רק תן לי לחיות. איפה הכסף?
אני ילד טוב, אני ילד טוב. דבר לא עכשיו. עשיתי כלום, אני ילד טוב. מה אתה עושה פה? לא עשיתי כלום, אמרתי לך. לאן הוא הלך? מה אתה עושה פה? לא עשיתי כלום, אני ילד מה טוב, אתה אני לא עושה עשיתי פה? כלום. אני לא עשיתי כלום, אני לא קשור לזה.